איך כתוב שמה? הוי מושכי העוון בחבלי השב וכעבודות העגלה חדה. יצר הרע מתחיל, אומרת, אמרה מסכת סוכה כחוט של בוכייר. איך הוא מתחיל? כמו חוט של בוכייר, חוט של קורי עכביש. טק! בוא נקרא. אבל לאט לאט עוד חוט, ועוד חוט, ועוד חוט, ועד שנעשה כעבודות העגלה חדה. ראית פעם את החבלים שקושרים את הספינות? לך תנתק את זה. איך מורכב חבל שקושרים בו ספינות? ראיתם? מה זה יחידה אחת? זה סיבים קטנים, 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 אבל מיליונים. אבל שנהיה דבר כזה, לך תחתוך את זה, נראות לך עם מסור, נראות לך חותך את זה. וואו, וואו, איזה חבל. ספינה ששוקרה לה טונות, הוא קושר אותה, היא לא זזה. אבל, רבותיי, לא סוף דבר. יש אנשים שבאמת קשורים וכבולים בחבלי היצר ברמות שאין דברים כאלה. הוא לא יכול. הוא מרגיש שהוא לא מסוגל לצאת מזה. אני אגלה לך סוד. הסוד הוא פשוט. אם יצר הרע הצליח לנצח אותך עם חוט ועוד חוט ועוד חוט ועוד חוט והוא היה עקשן. רבותיי, יצר הרע הוא חסיד ברסלב, אתם יודעים? הוא כל הזמן אומר, אין ייאוש בעולם כלל. אני לא מתייאש ממנו, אני אפרק אותו. והוא ממשיך. והוא עקבי, והוא לא מוותר. והוא בשטה יושן ותאר. הוא רואה אותך מתחזק והוא בא, והוא לא מוותר. למה אנחנו לא עובדים כמוהו גם כן ללא לאותה? אנחנו מוותרים. יצר הרע לא מוותר. יצר הרע נלחם. וכל פעם הוא קושר עליך עוד חוט עד שזה נהיה כזה. רבותיי, בואו נעבוד כמוהו בדיוק אותו דבר. אתם יודעים איך מפרקים אותו? כמו שהוא עשה לך עוד חוט ועוד חוט, גם אתה תפרום. אני שואל אתכם שאלה, אם אני אעבוד בקצב, בקצב מתמיד, וכל פעם אני אבוא ואפרום חוט אחד מהחבל של הספינה, מהקטנים האלה, מהדקים הדקים, טק, טק, טק. אבל עקביות, הוא יחתך בסוף או לא יחתך? ודאי שיחתך. אתם ראיתם פעם עצי עד שנפלו, אתם יודעים מי פירק אותם? תולעת. אתם יודעים איך פירקה אותם? כזו קטנה, ועל עקביות. בהתחלה זה היה כזה קטן, אבל בסוף, והעץ נפל. תולעת קטנה, עקבית, אבל ניצחה עץ גדול.